אז שמי אודליה, אני מובילה בדלויט את תחום הפינטק והבלוקצ'יין, והיום אני רוצה לדבר איתכם על כמה מגמות טכנולוגיות שמאפיינות את ה-Current-LedScape של תעשיית המגזר הפיננסי היום. לירון לפניי דיבר גם על הנושא, אז מצד אחד יש פה קצת דיסקליימר, מצד שני לפחות שנינו רואים בעין אחת את המגמות שהשוק הולך עליהן, אז זה חיובי. ובין המגמות העיקריות שאנחנו נתמקד בהן היום זה א. העולם של Open Banking ו-Open APIs, שלירון נגע בזה גם קצת, העולם של Artificial Intelligence for the Financial Service Industry ויישומים של בלוקצ'יין עבור עולם הביטוח. אז כמו שאמרו פה בעצם הרבה לפניי היום, תעשיית השירותים הפיננסיים מתפתחת בשני העשורים האחרונים בקצב מהיר, באופן פנומנלי ובאופן נמרץ הרבה יותר משנים קודמות. מהפכת הדיגיטל שמגיעה, מאפשרת ואפילו מחייבת מוסדות פיננסיים להגדיר מחדש את התפקיד שלהם בעולם, כמו שאנחנו רואים בגופים כמו פפר, ולצאת החוצה ולחרוג מעבר למודל העסקי המסורתי שלהם. שינויים שאנחנו רואים, בין אם זה בעולם של טכנולוגיות חדשות, שחקנים חדשים שנכנסים, רגולציות חדשות, הפחתת חסמי הכניסה לשוק, כמו גם שינויים בהעדפות של לקוחות, מובילים לשינויים ולמעשה דוחפים את כל הפרדיגמה הזאת אל עבר כיוון חדש. ובין mm -hmm. הדברים הרחשיים והקרדינליים שמובילים לזה, זו רגולציה שעתידה להיכנס ב-13 בינואר באירופה, שנקראת PSD2. עכשיו זה רלוונטי גם עבורנו בישראל, כי גם בישראל של 2018 הרבה מהרגולציות האירופאיות עתידות להיכנס לתוקף כאן, בווריאציה כזו או אחרת. מה שלמעשה טוענת הרגולציית ה-PSD2, למעשה מטרתה היא לפתוח את שוק התשלומים לצדדים שליליים, שלישיים, ובעצם לאפשר לצרכן הסופי מנעד רחב יותר של אופציות בחירה בין מי בעצם יהיה הוונדור שיספק לו את היכולת לבצע תשלומים כאלה ואחרים, כמו גם לאפשר בעצם את התשלומים שיבצעו בצורה בטוחה ומהירה יותר. בגדול ובאופן ספציפי הרגולציה פותחת את שוק השירותים לעוד שני שחקנים ספציפיים. הראשון זה בעצם payments initiators providers, זה בעצם צדדים שלישיים שיהיו תחת רגולציה ובעצם יהיו אלו שיש להם את היכולת לאפשר תשלומים, להבדיל מבנקים ולהבדיל ממוסדות פיננסיים מסורתיים לבצע תשלומים עבור הלקוחות. וגוף נוסף זה בעצם אקאונט סינפורמיישן סרוויס פרווידרס, שזה גם פה צדדים שלישיים שהם בעצם רגילייטד ולהם יש את היכולת לחשוף בעצם את הצרכנים ולפתוח את הדאטה שלהם ומהדאטה של אותם צרכנים הם יוכלו בעצם לספק להם אינסייטס. מה שזה אומר במשפט אחד זה שבנקים היום באירופה מחויבים לפתוח את הדאטה שלהם לצד שלישי. ועבור בנקים ומוסדות פיננסיים מדובר בצעד מאוד משמעותי. בגלל שבנקים למעשה עושים שימוש בדאטה שלהם, הן בשביל להציע סרוויסז ללקוחות שלהם, והן בשביל לבנות מודלים של ריסקורינג. ולכן זה מעמיד למעשה את הבנקים באירופה בפני צומת מאוד קרדינלית, שעכשיו הם בעצם צריכים להחליט מה הם הולכים לעשות. שעה שלמעשה מחייבים אותם לפתוח את הדאטה ושעה שפותחים את השוק לשחקנים נוספים, הבנקים כרגע ניצבים בפני אופציה האם הם הולכים להיות אלו שיהפכו להיות one-stop shop. קרי, במקום למעשה להילחם באותם ונדורים, הבנק עצמו יעבור לעבוד במודל של open banking ויעוה למעשה פלטפורמה פתוחה שתאפשר על גביה את שיתוף הפעולה של כל השחקנים השונים. אוקיי? Okay. עכשיו מעבר לרגולציה שנכנסת, אלמנטים שונים בלנדסקייפ דוחפים את הבנקים אל עבר הכיוון הזה של אופן בנקינג, שבראש ובראשונה זה הכניסה של שחקנים שהם נון-בנקס פליירס לעולם השירותים הפיננסיים ולעולם התשלומים. שחקנים כמו אי-ביי, פייסבוק ואמזון, שכבר היום מספקים תשלומים והלוואות לגופים שונים, כמו גם לאינטרפרייזס באירופה, ימשיכו לעשות את זה בשנים הקרובות. והפלוס האדיר שיש לשחקנים האלו, זה שהם לא צריכים to maintain heavy infrastructure כמו שהבנקים צריכים לתחזק, והם גם לא נדרשים לענות לאותן רגולציות הולכות ומתגברות שהבנקים נאלצים להתמודד איתן. מעבר לזה, בנקים היום, בשביל בעצם להציע ללקוחות שלהם את חוויית הלקוח שהלקוח בעצם רוצה להגיע אליהם, עושים את זה באמצעות שימוש בפלטפורמות שהבנקים פועלים בהם, ומערכות הליבה של הבנקים היום בנויות למעשה במודל מורכב, שלא מאפשר למעשה את ה-seamless experience שהלקוח דורש. וכמו שלילך דיברה לפני זה, הלקוח של היום דורש בעצם שירות בו בזמן, דיגיטל, in real time, בשילוב למעשה עם insights פרסונליות. ולכן למעשה כל אלו דוחפים את הבנקים באירופה לצאת אל עבר ה-open banking. שמה למעשה אומר ה-open banking, כמו שאמרנו? זה למעשה הבנק שמתנהל כפלטפורמה, אוקיי? Okay, שמאפשר למעשה לוונדורים שונים, לפעול על גביו. עכשיו במטרה לעשות את זה, באירופה הם אפילו הגדילו לעשות והגדירו Working Group ב-2015 שהגדירה כיצד הבנקים ואיזו רגולציות בעצם חלות על הבנקים כרגע בשביל לאפשר לאותם third parties להתממשק למערכות שלהם. ואותם ממשקים שמאפשרים להם לעשות את זה זה אותם APIs. APIs הכוונה היא ל-Applications Programming Interfaces. הם למעשה ממשקים. כל דבר למעשה היום כמעט מורכב מ-APIs. כשאתם מגיעים לאיזשהו עמוד נחיתה ויש לכם למטה אייקון קטן שכותב Shared through Facebook, זה למעשה נעשה דרך APIs. כשהבנק למעשה רוצה לאפשר ללקוחות שלו לראות כיצד נראים הסניפים השונים שיש לו, הוא עושה את זה באמצעות APIs שמתממשק לגוגל מפס, ומשם למעשה נשלבת האינפורמציה. ולכן העולם של היום והעידן הבא בעולם ה-open banking ו-open platform הוא עולם שמוגדר על מוגדר כ-API אקונומי, זה עולם שבו אינספור ממשקים שונים מוגדרים בשביל בעצם לסייע לבנקים לפתוח את השירותים שלהם ולאפשר לצדדים שלישיים להתממשק אליהם. עכשיו אנחנו צופים בעצם, APIs כמובן זה לא משהו חדש, זה איזשהו טכנולוגיה, למעשה ממשק שפותח עוד בימים ימימה, אבל בעולם של היום בגלל שהכל הופך להיות כל כך אינטרקונקטד ובגלל הרגולציה שמחייבת בעצם להגיע לשם, אנחנו בעצם מסתכלים יותר על APIs פחות כ-technical protocols ויותר למעשה כ-Business Enablers, כי זה מאפשר לי בעצם לבנות לוגיקה עסקית חדשה בהתאם למה שאני רוצה לעשות כרגע. תחום נוסף שאני רוצה לדבר עליו זה Cognitive Intelligence, שגם אותו לירון הזכיר טרם לכן. אז במשך הרבה מאוד שנים Cognitive Intelligence ו artificial Intelligence נחשבו למעשה כחצי Science Fiction, אבל בימים האחרונים ובתקופה האחרונה, אינטליגנציה מלאכותית למעשה מוגדרת כחוד החנית וכפילר קרדינלי בהתנהלות של בנקים ושל מוסדות פיננסיים. כי היא מאפשרת אוטומציה, היא מאפשרת התייעלות, היא מאפשרת ניתוח מהיר יותר של דאטה, היא מאפשרת לספק ללקוח insights פרסונליות, והיא מאפשרת לייעל את התהליכים כולם. היום בעולם תשע מתוך עשרה מוסדות פיננסיים כבר מתנסים בארטיפישל אינטליג'נס. ו-32% מהבנקים בעולם נמצאים כבר במהלך ה-AI journey שלהם. כלומר, מתחילים ליישם יותר ויותר טכנולוגיות כאלה בשביל לייעל מנעד רחב של סרוויסס שעד היום הם הציעו. מהי למעשה artificial intelligence? אפשר בעצם להתייחס אליה כשלושה פילרים מרכזיים. Cognitive Automation, Cognitive Engagement ו-Cognitive Insights. קוגניטיב אוטומיישן, הכוונה היא למעשה ביכולת של המכונה לחכות התנהגות קוגניטיבית מושכלת אנושית ולבצע שיפוטים כאלה ואחרים. קוגניטיב אינגייג'מנט, הכוונה לשימוש בסוג של סוכנים אינטליגנטים, כדוגמת אבטאר או כדוגמת צ'טבוטים, שהוא בין השימושים הנפוצים ביותר שיש היום לארטיפישל אינטליג'נס, בשביל שוב, להנגיש לצרכן הסופי תובנות וליצור לו בעצם חוויית שירות שהיא פרסונלית. והיישום השלישי Cognitive Insight, מתייחס ליישום של דאטה סייאנס ומשין Learning, וליכולת של המחשב למעשה to grasp כמויות עצומות של דאטה לזהות פאטרנים וגם פה בעצם להדגיש מסקנות אינטליגנטיות מה שנקרא. עכשיו עבור המגזר הפיננסי, artificial intelligence יכולה להיות רלוונטית במספר עולמות תוכן שאיתם כרגע בעצם המוסדות מתמודדים. אז דיברנו על ה-exponential growth in data, העובדה שכל אחד ואחד מאיתנו משאירים אחרינו למעשה שובל אדיר של data בעקבות שימוש בסושיאל מדיה. העלייה הגוברת ב-IoT devices שגם הם משאירים דאטה, מציבה למעשה את הגופים עם כמויות מאוד מאוד נרחבות של דאטה, שקשה לנו בעצם לנתח אותו היום בשימוש בכלים מסורתיים, ומחייבת למעשה מעבר לשלב הבא ולכלים יותר אינטליגנטיים, גם כמובן, כמו שדיברנו, העלייה הגוברת בציפיות של הלקוח, לקבל למעשה את המוצר הפיננסי שרלוונטי למה שאני אוהבת ומה שאני רוצה, בהתבסס על מה שעשיתי בעבר, בהתבסס על מצב החשבון שלי, בהתבסס על באילו אתרים ביקרתי לאחרונה, כל אלו זה בעצם אלמנטים שהארטיפישל דל... אינטליג'נס יודעת לעשות. ומעבר לזה, הזכרנו גם רגולציה. אז הרגולציה תמיד הרי היא זו שמכווינה ומצעידה קדימה את המגזר הפיננסי, גם באירופה וגם בישראל. מעבר ל-PSD2 שתיארתי, יש רגולציות נוספות באירופה שמחייבות מוסדות פיננסים to be compliant איתם, ובהרבה מהמקומות אפשר בעצם לעשות שימוש ב-Artificial Intelligence בשביל לענות עליהם, להבדיל משימוש ידני, אוקיי? Okay? היום רוב המוסדות הפיננסיים בעצם עושים שימוש בארטיפישל אינטליג'נס בשביל חמישה פילרים עיקריים. הראשון זה בעצם Customer Service שהזכרנו. יש בעצם שימוש נרחב בכל מה שקשור לרובו-אדוויזר, ייעוץ למשל בנושאים של השקעות, שגם פה למעשה מסוגלים לנתח כמויות אדירות של דאטה בשביל להפיק אינסייטס רלוונטיות, וגם בעולם של fraud detection, וגם לירון הזכיר את זה לפניי, זה בעצם היכולת לנתח תפוסים ולדעת להצביע לאנומליות כאלה ואחרות. אז אין ספק שהעולם הזה באמת הולך ונמצא, AI היא כאן בשביל להישאר, אנחנו צופים שבשלוש עד החמש שנים הבאות מספר האפליקציות והסטארט-אפים והאינטרפריזס שפועלים בעולמות האלו יעלה אה, ויגדל יותר ויותר. תחום שלישי שאני רוצה לגעת בו הוא הבלוקצ'יין, ובלוקצ'יין לא בעולם של קריפטו קרוונסי של מטבעות, אלא בלוקצ'יין בתור הטכנולוגיה שעומדת מאחורי זה, Distributed Lager Technology, וכיצד זה יכול להיות רלוונטי לעולם הביטוח. אז מולטי מולטינשנל וגלובל בנקס ממשיכים למעשה במרוץ החימוש והחיפוש אחר בלוקצ'יין אפליקיישנס מזה שנים רבות. והשנתיים האחרונות אופיינו בהייפ מאוד מאוד מסיבי, בין אם זה ברמת ההשקעות והסכומים שהושקעו עם זה, בין אם זה במספר ה-POC, Proof of Concept שמוסדות שונים עושים, ובבחינה של איך למעשה הטכנולוגיה יכולה לייעל תהליכים קיימים. ועכשיו למעשה אנחנו נמצאים בשלב שהוא מה שנקרא make or break here. זה בעצם שלב ה-deployment, זה בעצם השלב שיכתיר האם בעצם בלוקצ'יין זה משהו שבאמת אנחנו יכולים לעשות לו adaptation, או האם זה עדיין נשאר בגדר טכנולוגיה אדירה שהיא סופר-דיסטרפטיב, שיכולה לשנות המון דברים. היתרונות המשמעותיים ביותר של טכנולוגיית הבלוקצ'יין באים לידי ביטוי כאשר מדובר במולטיפלייר אנוווייארמנט. קרי, שחקנים שונים מאותה תעשייה. שחוברים יחדיו בשביל לפתור ולפתוח, לפתור סוגיות ולפתח אפליקציות לספציפיק ביזנס צ'אלנג'ז. אז גם לירון הזכיר לפניי את ה-R3 קונסורסיום, שזה למעשה הקונסורסיום המוכר ביותר היום, זה קונסורסיום של בנקים שהוקם ב-2015, כולל היום למעלה מ-80 בנקים שיושבים יחדיו ובעצם מפתחים בלוקצ'יין בייסד אפליקיישנס for the banking sector. קיימים היום בעולם למעלה מ-400 קונסורסיומים תעשייתיים שונים, שלרוב גם כוללים שחקנים שהם מתחרים אחד מול השני, וזה רק מדגיש בעצם כמה חזק הקונסורסיום הזה. אז ב-2016 הושק לעולם קונסורסיום בשם B3I, Blockchain Insurance Industry Project, שכולל כמה מהשחקנים הגדולים ביותר בעולמות של אינשורנס ו-re-אינשורנס, שחקנים כמו אליאנס, מיוניקרי וסוויסרי, שחברו יחדיו בשביל לייעל תהליכים בבלוקצ'יין. ועולם הביטוח ובפרט תהליכים של החלפת data exchanges בין מבטחים לבין re-insurance. עכשיו הבלוקצ'יין יכול להיות מאוד רלוונטי לעולם הזה בגלל שהוא פונה ולמעשה מטרגט שלושה אלמנטים מאוד קרדינליים in the value chain of the insurance. מחד האנשים שמרכיבים אותה, שימוש בסמארט אידנטיטי שמבוססת על בלוקצ'יין, יכולה לסייע לגופים מבטחים למעשה לעשות ולידציה שאכן האדם שמגיש את התביעה הוא אכן האדם שמבוטח אצלהם מחד ומאידך גם למעשה, יכול למעשה לייעל את תהליך ה-onboarding, כלומר קליטת לקוחות חדשים. הנושא של קונטרקט, תהליכים של ביטוח הם תהליכים שמבוססים ברובם ככולם על המון טופסולוגיה, על המון paperwork וברוב המקרים התהליכים האלה גם מחייבים trusted third party שבעצם יהווה את האישור הסופי ויעשה execution לכל התהליך. עכשיו אם למעשה אנחנו יכולים לעשות את הכל על פני Distributed Ledger, פלטפורמה אחת שקופה לכל, שמידע רק יכול להיות מוקלט עליה ולא יכול בעצם להימחק, כשכל החברים והשחקנים לאותו תהליך עסקי חשופים לאותה אינפורמציה שמוקלטת, למעשה התהליכים יכולים להיות הרבה יותר יעילים, הרבה יותר זולים ועם הרבה פחות מרווח לטעות. תחום נוסף הוא תחום ה-claims, תביעות. למעשה על ידי הגדרת סט תנאים של סמארט קונטרקט אפשר לייעל את כל תהליך בעצם תשלום התביעה. עכשיו מהו למעשה סמארט קונטרקט? מושג שמשתמשים בו הרבה בימים אלו. סמארט קונטרקט זה למעשה קומפיוטר אלגוריתם, אינטגרייטד און טופ אוף דה בלוקצ'יין, עם איזשהו סט של אקשנבל, שמוגדרות כפרי סט טריגרס. בעברית פשוטה זה משפט לוגי שכולל סט של תנאים של אם אז. לסמארט קונטרקט אין תוקף לגאלי פורמלי משפטי, והוא גם לא כל כך חכם, אוקיי? אבל בסופו של דבר הוא פשוט מגדיר סט של תנאים של אם אז. ולכן בעולם של ביטוח, שלמעשה כל תשלום קליימס מותנה בעמידה של איזשהו לקוח ב-X פרמטרים של קטגוריות, אם אני יכולה כבר להגדיר מראש את הסט תנאים, אז ברגע שהתנאים האלה מתבצעים ומתממשים, באופן אוטומטי, סכום הכסף של אותה פוליסה עובר מחשבון הבנק של חברת הביטוח אל עבר חשבון הבנק של אותו לקוח. והייעול שזה מביא הוא בעצם אדיר, אוקיי? אז אנחנו בעצם צופים שמגזר הביטוח, יש באמת המון המון דוגמאות לעולם הזה שלצערי אין לנו מספיק זמן להיכנס לזה, אבל זה יכול להיות מאוד רלוונטי. יחד עם זאת יש הרבה מאוד אתגרים שמקשים על כל התהליך, זאת אומרת של corporate adaptation של בלוקצ'יין, גם במגזר הפיננסי וגם בכלל. קודם כל, הטכנולוגיה ברמת ההתפתחות שלה עדיין לא בשלה. גם ברמת ה-Private Blockchain וגם ברמת ה-Public Blockchain, בפרט בעולמות של Scalability, Privacy ו-Security, וצריך עוד לעבוד על זה הרבה מאוד. מצד שני, העמדה של הרגולטור, ודיברו על זה גם היום בבוקר, היא מאוד אמביגרוס, אוקיי? Okay? קשה מאוד להבין איפה עומד הרגולטור, ובשביל לאפשר צמיחה קונסטרוקטיבית בתעשייה, יש צורך בסט מוגדר של סטנדרטיזציה רגולטורית בשביל לאפשר את זה. The legal infurseability, קרי כוחם המשפטי והחוקי של אותם פעולות שנעשות על הבלוקצ'יין עדיין לא ברור. גם העולמות של e-signature, חתימה אלקטרונית שנעשית על הבלוקצ'יין, וגם כוחו של הסמארט קונטרקט. לא ברור היום בעצם להגדיר מה שווה אותו סמארט קונטרקט בבית משפט, האם הוא תקף ככל חוזה לגאלי כזה או אחר. וכמובן, last but not least, העולם של social acceptance. בלוקצ'יין באמת מציג שינוי פרדיגמטי מהותי. עבור רבים מאיתנו זה נשמע כמו Buzzword, כמו משהו שכולנו אומרים לנו שהולך לשנות את כל מה שאנחנו מכירים עד היום. יכול מאוד להיות שכן, יכול מאוד להיות שלא, אבל האידיאולוגיה שמאחורי הטכנולוגיה היא באמת מהפכנית, והיא ייקח הרבה מאוד זמן גם עד אשר אנחנו נוכל לבלוע אותה כצרכני קצה, וגם עד אשר היא תוכל באמת להחליף מודלים אופרטיביים קיימים כיום במנעד רחב של תעשיות. אם כן, אין ספק שאנחנו ניצבים בפרק זמן מאוד מאוד מעניין להיות בו, גם ברמת ההתפתחות הטכנולוגיות, גם ברמת המקום שבו מוסדות פיננסיים נמצאים. אני מתחברת ללירון שאמר שבעבר אנשים חשבו שבעצם הפינטקים יאיימו על המוסדות הפיננסיים. היום הכיוון הולך הרבה יותר אל עבר שיתופי פעולה, מוסדות פיננסיים היום הרבה יותר פתוחים בעצם, to partner, to collaborate, ללמוד, לקחת מה שהם יכולים מאותם פינטקים וטכנולוגיות חדשניות בשביל בעצם להתייעל, לקבל גישה לשווקים חדשים. מה שבטוח זה שכן נדרשת איזשהו re-structuring, re מטעם המוסדות האלו, כי הנופח שבו אנחנו חיים בהחלט משתנה ויוסיף להשתנות גם בשנים הבאות. תודה רבה.